אוקיי, יופי. אז אנחנו מתחילים, ערב טוב לכולם, תודה שאתם מצטרפים לעוד וובינר שאני עושה. האמת שלא עשיתי כבר וובינר הרבה זמן, למעט אחד שעשיתי לפני זה שבועיים-שלושה על, על משכנתאות. אם מישהו לא היה בוובינר הקודם ורוצה להקשיב לו יש הקלטה, יש, אני חושב שזה גם בפודקאסט, אני אשים את הפרטים של איפה אפשר להקשיב uh, במצגת, בשקופית האחרונה, אז אפשר בהחלט להקשיב, uh, להקשיב ל... ל איך אומרים זה, להקלטות של דברים קודמים, דרך אגב, אני רק אראה לכם, האמת שיהיה קשה, אבל אני מקליט את זה גם על הפודקאסט, אי אפשר לראות, זה הפודקאסט בעברית, יש פודקאסט בעברית, יש שם המון... Uh, uh, פרקים, לא יודע אם המון, אבל לא מעט, ומוזמנים להקשיב, כל הלינקים יהיו במת, בעמוד האחרון של המצגת, תוכלו לקבל את, ה, את הפרטים. אז uh, אנחנו הולכים לדבר על LLC's, LLC's, uh, או יתרונות וחסרונות של LLC's בארצות הברית, LLC זה limited liability company, uh, יש הרבה, uh, הרבה לפי דעתי, uh, אינפורמציה, אינפורמציה או מידע, אני לא רוצה להגיד שגוי אבל מבלבל או לא ברור אה, בכל מה שקשור לנושא הזה של ה-LLC's, אני רק אגיד ככה, אה, אני רוצה קודם כל להתחיל ולהגיד שאני לא עורך דין ואני לא נותן ייעוץ משפטי ואני אומר את זה כי זה ברור שכולנו מבינים את זה אבל חשוב לקחת את התובנה הזאת ולא על בסיס איזה פרזנטציה או וובינאר לקבל החלטה. ההחלטות, אין מה לעשות, דברים בסופו של דבר מאוד ספציפיים, מקרים מאוד ספציפיים, סיטואציות מאוד ספציפיות והייתי רוצה שכל אחד יעשה את ההחלטה הנכונה עבורו או עבור הסיטואציה שלו, איך לפעול. ואני אשתדל לתת בה היום כל מיני נקודות למחשבה, דגשים למחשבה, הבנה. לפחות שאם דבר אחד שהייתי רוצה שמישהו פה יצא איתו, זה להגיד, אוקיי, אני מבין שהנושא של ה-LSC הוא לא חד משמעי ברור לכאן או לכאן, אבל אם אני הולך להתייעץ עם עורך דין, אז אני אוכל לשאול אותו כל מיני שאלות שיעזרו לי לקבל את ההחלטה, אוקיי? אז אני רק מדגיש, המציג איננו עורך דין וזו אינה... אה, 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 זה, וובינר זה אינו ייעוץ בשום אופן, הוא רק ככה לעזור לכם להבין את הנושא הזה. נדבר בהתחלה קצת מה זה הנושא הזה של LLCs וחברות, אחרי זה כל מיני שיקולים מה כדאי לעשות ומתי, ואז נעבור לשאלות כמובן, אתם מוזמנים לשים שאלות בצ'אט, ואני אשתדל לענות עליהם או תוך כדי או בסוף, כבר יש לנו שאלה אחת שעלתה, אז באמת אני רוצה לתת לכם ערך מוסף לערב, לזמן שלכם, כדי שתוכלו להפיק ממנו. אז למי שלא יצא להכיר אותי או לשמוע אותי, אני האמת שזה מאוד מפתיע כי אני מדבר המון, הכוונה מדבר המון, אני עושה, קודם כל אני עוסק בנדל"ן, התחלתי להשקיע בנדל"ן עוד בשנת 2002 כשחייתי בישראל, צעיר, בתחילת, בתחילת הדרך של החיים אפשר להגיד, הבוגרים, אחרי לימודים, אחרי צבא, כבר עובד מתחיל להרוויח, משכורות יפות של הייטק בתור בחור צעיר, לא איזה אה, משהו אה, אה, אדיר, אבל בהחלט משהו נחמד לתור ההתחלה, אה, עם חברה, היום היא אשתי, והתחלתי להשקיע בנדל"ן, בשנת 2004 אשתי ואני החלטנו שאנחנו עוברים לארה״ב, שאני המטרה שלי הייתה לעבור ולהתעסק בנדל"ן באופן אה, מלא, וזה בעצם מה שאני עושה משנת 2004, משנת 2004 בעיקר אני עובד עם משקיעים, ומלווה אותם בכל מה שקשור להשקעות בנדל"ן. האמת שמצחיק אותי שהמושג הזה שנקרא ליווי משקיעים, זה משהו שאני דווקא למדתי שנתנו לו שם בשנתיים שלוש האחרונות מלהשתתף בכל מיני פורומים ישראלים, לא הכרתי את זה, את המילה הזאת, אז מסתבר שאני מלווה משקיעים כבר הרבה שנים. אני חי, ו... חי בדרום קליפורניה, לא רחוק מדיסני. אבל פועל בכל מיני מקומות שונים בארצות הברית כמו טמפה ואורלנדו ואינדיאנפוליס ושיקגו ודאלאס, יוסטון, אוקלהומה סיטי, קנזס סיטי, נאשוויל ועוד הייתי במקום בויזי איידו הייתי במקומות שונים לאורך השנים פיניקס בנוכחות כזו או אחרת רוב רוב הפעילות היא לקנות בתים להשכרה לטווח רחוק רוב הקהל דווקא שאני עובד איתו הוא רובו אה, תושבי ארצות הברית, יכול להיות ישראלים, הרבה הודים, הרבה סינים, וכמובן גם הרבה ישראלים מארצות הברית, וגם ישראלים מישראל, אז אני תמיד עושה את ההפרדה ישראלים מישראל זה אתגר אחר מישראלי שחי בארצות הברית שמבחינתי זה משקיע אמריקאי לכל דבר, קונים בדרך כלל נכסים איכותיים באזורים טובים, בבתי, עם בתי ספר טובים, זה ככה המודל ומחזיקים את זה הרבה שנים, הרבה שנים זה בעולם שלי לפחות חמש, אבל בדרך כלל זה אפילו עשר ויותר, בדרך כלל עם משכנתה, לא תמיד, מי שתוהה לגבי משכנתאות למשקיעים ישראלים מישראל, מוזמן להקשיב לוובינר שהיה לפני איזה שבועיים שלושה על הנושא הזה, נכנסנו שם ל... לעומק הקורה בנושא הזה, יש פתרונות, הם לא פשוטים אבל יש, הם לא, אף פעם זה לא קל עם מימון, אז אני כבר בעצם 16 שנים בעשייה מקצועית מה שנקרא ליווי וכ-18 שנים בתחום באופן, באופן אישי, ואני מניח שכשזה מגיע לנכסים להשכרה, לאורך השנים ליוויתי משהו כמו 4500 עסקאות, האמת שכבר באיזשהו שלב מפסיקים לספור וזה אומר גם להיות פה לעסוק בזה לפני המשבר תוך כדי המשבר לעבור את המשבר גם עם הנכסים שלי גם עם, עם המשקיעים בעצם המשבר היה תקופה של כמו לא יודע טירונות איך זה נקרא טירונות יחידה או משהו כזה זה היה לרדת לעומק של הדברים ושל בעיות ושל צרות ולראות את הכל ממקומות שאפילו לא חשבתי ש, שאני אדע עליהם, אז המשבר עד כמה שהוא היה קשה גם ברמה האישית, גם ברמה המקצועית, גם ברמה של הלקוחות, היה לי מאוד חשוב לעבור אותו יחד עם הלקוחות, לעזור ללקוחות שלי, ובאמת זה הוביל אני, לדעתי להתמקצעות עוד יותר, לעוד יותר עומק והבנה שלא ידעתי ולא הכרתי לפני המשבר. אז המשבר הוא חישול מאוד מאוד גדול, נדבר כמובן על המשבר שלפני עשור, וכמובן כל מה שקרה מאז. אז זה ככה בקצרה עליי ועל הרקע שלי. היום אני בעיקר פעיל בנאשוויל, בקנזס סיטי, דאלס ויוסטון, אלו האזורים העיקריים, כמו שאמרתי, לרכישה של נכסים להשקעה לטווח החוק. עכשיו בואו נדבר רגע על הנושא הזה של LLC, עכשיו אני רוצה להגיד ככה, גם פה אני עברתי בעצמי כמשקיע אה, לא מעט אה, אה, שלבים, כשאני נחשפתי לעולם הזה של ה-LLC זה בטח היה בשנת 2004-2005 וזה היה בעיקר כי התחלתי לשמוע על זה בכל מיני אירועים שהייתי של נדל"ן בארצות הברית ובשיחות שעלו ובעצמי גם נכחתי וגם אירחתי באירועים שלי עורכי דין שמדברים על הנושא הזה ותמיד היה אווירה בעיקר סביב ההרצאות של עורכי דין של הפחדה שזה דרך אגב שיטת השיווק האמריקאית הקלאסית זה תמיד להפחיד חייבים לעשות LLC, LLC זה משהו שאסור לכם לפעול בלעדיו אף פעם וזה תמיד אותו עורך דין גם רוצה 1,500 דולר על החבילת שירותים שלו לפתוח לכם LLC וכמובן שהם מצליחים למכור ולצערי הרב גם הרבה פעמים אנשים נורא נתקעים על הנקודה הזאת של ה-LLC בלי ממש להבין מה המשמעות ואם זה נכון או לא נכון ואפילו אני לפעמים רואה לאורך הקריירה אנשים שאומרים וואלה הייתי באירוע נדל"ן אמרו דבר ראשון תפתח LLC ועכשיו אני מוכן להשקעות והאמת שאני חושב שהאמת או התוכן של הנושא הזה של ה-LSU השאלה הזאת היא קצת יותר אה, מלאה ויש לה כל מיני אספקטים וזה לא חד משמעית כן וחד משמעית לא. אז אה, בואו נדבר רגע על כמה יתרונות וחסרונות, אה, יתרונות זה סוג של הפרדת רשויות, זה בעצם ליצור להגיד חברה בעם שהיא הבעלים של הנכס שלי ותיאורטית תאורטית אם קורה משהו בתוך הנכס זה לא אמור ל... זה אמור להגן עליי כאילו כמו איזה שכבה נוספת של ביטוח מבחינת מיסוי זה נקרא מבנה שקוף מבנה שקוף הכוונה ואני אומר קחו את הכל בערבון מוגבל אני לא יורד לכל הפרטים כי אני לא, לא עורך דין ולא איש מיסים אבל רוצה להביא ככה את הנקודות העיקריות מבנה שקוף המשמעות זה שמבחינת מס זה כאילו לא היה בכלל את ה-LLC, אז יש לי את ההגנה או את מה שה-LLC יכול לתת לי מכל מיני בחינות וגם יש את הנושא של, של מס שבעצם זה מבנה שקוף, אז כאילו הוא לא היה. זה באמת גם משהו שבעיקר לשותפים נורא נוח לגעת ולעשות LLC למרות שכשותפים לא חייבים לעשות LLC, זה יוצר סוג של נוחות ואולי גם סוג של uh, uh, התנהלות יותר בריאה ונכונה בגלל המסמכים שצריך לי, לייצר, אבל זה לא חובה. היה, אני חושב שלא לא זוכר מי שאל, היה מי שכבר שאל על זה, ישראל, אז uh, אני רק רוצה להגיד, אנחנו נוכל להיכנס לזה לעומק, אבל זה לא חובה, זה סוג של נוחות. הייתי אומר שככל שיש יותר שותפים, הנוחות שה-NLC מייצרת, uh, או השילוב הזה של... Uh, מספר שותפים ו... ועסקה הולך ונעשה יותר נכון או מתאים ו... לשותפים ולעסקה ול... עצמה, היכולת שעל שניים לא בטוח ש... שצריך, באותה מידה זה בדיוק הכוונה, זה מבנה נוח לכל מה שקשור לקבוצת רכישה, אז בעצם LLC ברמה האישית הוא משהו שהייתי אומר בוא נתלבט אליו, זאת אומרת הרמה האישית זה רק אני Uh, ו-LLC ככל שאנחנו עושים עסקה עם יותר אנשים זה מבנה הרבה יותר נכון לדעתי ממה שאני יודע, uh, יש עוד מבנים אחרים לא רק LLC uh, שאפשר לעשות איתם שותפויות אז LLC זה לא הפתרון היחידי, דרך אגב יש עוד מבנה חברות בארצות הברית לדוגמה C corp ו-S corp זה עוד סוג קטגוריית ו Trust, uh, זה, זה מבנים שונים של התאגדות ושותפויות, פרטנר שיפס וזה לא מחויב במציאות שזה יהיה LLC. LLC הפך להיות הכלי הקל, הנוח, הפשוט יחסית, אני חושב שחלק מהעניין הזה זה פשוט להבין את המשמעויות שלו וקל יחסית ליישם אותו, אז זה כמו איזה סוג של חברה קלה נקרא לזה, או יותר נוחה לעשייה, בגלל זה זה גם מוצר מאוד מאוד פופולרי. בתיאוריה אז ה-LLC גם אמור ליצור איזושהי חומת אש או חומת מגן ביני, בין הבעלים או מספר בעלים למה שקורה בתוך ה-LLC. בתיאוריה כי זה לא תמיד חייב שזה יקרה. מבחינת חסרונות, אז יש, תמיד יש עלויות הקמה ל-LLC, צריך לעשות, יש עלויות שוטפות לשמר את ה-LLC מבחינת הרישום שלו מול המדינה ומול ה... מול הרשויות, זה בדרך כלל לא דבר יקר, למעט מדינות ספציפיות, אני למשל בקליפורניה, אני חושב שזה 800 דולר לשנה, אולי זה כבר עלה, לפתוח ולתחזק, אז קליפורניה היא נחשבת יקרה, אבל מדינות אחרות זה יכול להיות גם עלות של 100, 150, 200 דולר בשנה, רק לפתוח ולשמר, יש מדינות, אני חושב שיש רק עלות חד פעמית של פתיחה, ואין עלות שוטפת, אז כל מדינה יש את הכללים שלה, וכמובן יש את העלות שצריך לקחת בחשבון שאנחנו מחזיקים LLC צריך לעשות דוח מס, הדוח מס הזה הוא נפרד ממני, זאת אומרת יש דוח מס ל-LLC ויש דוח מס לי באופן אישי גם אם אני מחזיק בנכס בתור ה-LLC, למרות שזה שקוף מבחינת מס השקיפות אומר שהמס עובר ישירות אליי או כל הנושא של המיסוי עובר ישירות אליי לבעלים עדיין צריך לעשות דוח מס, בואו קצת נבדיל, נסביר את ההבדל במקרה הראשון של ישראל ישראלי אם הוא מחזיק את הנכס באופן ישיר יש לנו בית ישראל ישראלי הוא הבעלים רשום בפאבליק רקורדס הבעלים של הנכס ישראל ישראלי אם יש לנו מקרה של LLC אז בעצם ריקי היא הרשומה כהבעלים של ה-LLC וה-LLC שלה שנקראת Life of Pets LLC היא הבעלים של הנכס בעצם יש פה עוד שלב עוד קו הפרדה בין ריקי לבעלות הישירה על הנכס, אוקיי? זאת אומרת ריקי היא לא הבעלים של הנכס, ריקי הבעלים או בעלת השליטה ב-LLC וה-LLC אה, הוא, הוא הבעלים של הנכס. לצורך ההמחשה נגיד ריקי ואני עושים עסקה ונגיד שאנחנו מחליטים שזה נכון לעשות את זה ככה, אני לא, לא אומר שזה נכון אבל אני אומר לצורך ההמחשה על הנכס שנמצא תחת אה, או בבעלות Life of Pets LLC בעצם מה שאני יכול לעשות זה להגיד לריקי אני לא רוצה שתה, לקנות את הנכס ממך אני רוצה לקנות את ה-LLC שהיא הבעלים של הנכס אוקיי כמובן שלא אם יהיה זמן אפשר להיכנס לזה יש לזה יתרונות וחסרונות כמו כל דבר אבל זה רק ממחיש שאני יכול בעצם ללכת לריקי ולקנות ממנה את ה-LLC ובעצם על ידי כך לקנות את השליטה בנכס ולא לקנות את הנכס עצמו אני כמובן יכול לקנות גם את הנכס עצמו עכשיו אחד הדברים שתמיד אה, אני שומע, מ... אה סליחה אני פספסתי דבר מאוד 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 חשוב, אחד החסרונות הגדולים שפוגעים בה, אה, ברעיון הזה של ה-LLC, ב-99% מהמקרים, בנקים אמריקאים לא מוכנים לתת הלוואה, משכנתה, אוקיי. בנקים, לא, אה, לא... הלוואות חוץ בנקאיות אלא הלוואות בנקאיות ל-LLC הם מוכנים לתת משכנתה אך ורק לבן אדם פרטי הרבה פעמים יש, יש דיסוננס יש פער גדול של, של אינפורמציה בין אותה שיחה עם, עם ההרצאה של העורך דין שאומר אתם חייבים לעשות עם LLC לבין אותו משקיע שיושב בהרצאה ואומר וואלה אני חייב לעשות LLC אני רץ והולך קונה בית עם LSE רק ורק אז מגלה שהבנק בכלל לא מוכן לתת לי הלוואה זה נכון שאם אין הלוואה וזה מזומן זה קל ופשוט ואין בעיה לרוב אבל אם אני רוצה לקנות זה עם משכנתה קונבנציונלית בתנאים טובים מבנק רגיל לצורך העניין הבנק לא יהיה מוכן לתת משכנתה ל-LSE אלא רק לי בתור בן אדם הבנק אפילו לא מוכן לתת שה... לי משכנתה והבעלות על הנכס היא ב-LLC. הבנק רוצה לראות שמישהו הבעלים הרשום הוא גם מי שלוקח את המשכנתה. אוקיי? אני מדבר כמובן על משכנתות קונבנציונליות, לא מה שנקרא HardMoney או כל מיני פתרונות אחרים ששם זה לא בעייתי. אז עכשיו נוצר, מצב ש... עכשיו נוצר מצב שאנחנו רוצים לקנות בית עם LLC ואנחנו אומרים רגע אני יודע למה, למה אני רוצה ל זה יוצר הגנה עליי בתור הבעלים וזה יוצר הפרדת כוחות אבל קודם כל אני צריך להבין שאם אני הולך לקנות הבית עם משכנתה אני לא אוכל לקבל משכנתה על הבית אז כבר יש לי את הבעיה הראשונה. הדבר שני, אני מבין שהולך להיות פה עלויות מה זאת אומרת הולכות להיות פה עלויות כגון עלויות הקמה, עלויות שוטפות, עלויות מיסים, נכון שזה לא הרבה כסף לרוב, אבל זה עדיין עוד עלויות, אז אני צריך לקחת את זה בחשבון. מצד שני, כשאני מדבר עם המשקיעים של, שה, שאני עובד איתם בארצות הברית, והם נכנסים לפוזיציה הזאת, והם גם שמעו את העורך דין והם חייבים לקנות ב-LLC, אני אומר, תראו, למה אתם רוצים LLC? בגלל שאם קורה משהו זה יוצר הגנה, וזה נכון. עכשיו, מה שאני שמתי לב, מה שאני שמתי לב בתחום הנכסים, בקטגוריות הנכסים שאני פועל בהם כבר באמת 16 שנים, שזה הייתי אומר קטגוריה של נכסים לטווח רחוק, באזורים טובים, זה לא נכסים ראויים ונשברים, אנחנו מדברים על נכסים בשכונות טובות, בבתי ספר, באזורים של בתי ספר טובים, בני חמש, עשר, חמש, עשרים, שלושים, ארבעים שנה לרוב, עם קהל סוחרים סביר, ברגע, זה אומר נכסים בסך הכל, שהם בעיקר מושכרים למעמד הביניים. לרוב הנכסים האלו אם יהיה לנו ביטוח על הנכס כבר אנחנו מצבנו טוב מבחינת כל מה שקשור לה, לה, להגנה הזאת של ה... שהאלסי אמור לתת לנו בנוסף אני ממליץ למשקיעים שעובדים איתנו לקחת מה שנקרא ביטוח מטריה, באנגלית זה נקרא אמברלה זה נותן עוד כיסוי של, של אם קורה משהו, מה שנקרא לייביליטי, לא זוכר את המילה בעברית לייביליטי, אפשר לקחת במיליון דולר כיסוי לייביליטי, בשני מיליון, אפילו בחמישה מיליון, זאת אומרת יש פה, וזה לא יקר, ובנוסף, אם אנחנו כבעלים של נכס להשכרה, מתחזקים אותו על בסיס שוטף, הכוונה יש לנו או אנחנו או מנהל נכס, דוגמים אותו, בודקים אותו, דואגים שאין, מטפלים בבעיות, זאת אומרת שומרים עליו בסך הכל, יש לנו אינטרס, זה נכס שלנו, סביר להניח שאם אנחנו נעשה את, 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 הפעולות האלו, את הפעולות האלו, אנחנו נוריד את החשיפה שיש לנו בצורה משמעותית, אוקיי? אנחנו נוריד את החשיפה שיש לנו בצורה משמעותית ולכן הסיכוי באמת נצטרך להעמיד את ה-LLC שלנו במבחן הוא הרבה יותר eh, נמוך, אני לא אומר שזה לא, אבל הוא הרבה יותר נמוך. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו שאני שמתי לב eh, לאורך השנים, eh, שמאוד eh, ככה גרם לי לחשוב על כל הנושא הזה של ה-LLC. אם אתם זוכרים, eh, אם אתם זוכרים, eh, eh, סיפרתי לכם בהתחלה שבהרצאות שאני הולך ושומע, עורכי דין מדברים על נושא של ה-LLC, תמיד העורך דין שמרצה על זה זורע פחד בקהל, חייבים ומה יקרה ומה יקרה והוא צודק, זה באמת מפחיד מה יקרה. עכשיו לפני בטח לא יודע, עשר שנים, ישבתי עם חבר קולגה אמריקאי מהתחום, ככה יושבים על איזה דרינק, אני זוכר אפילו איפה זה היה, זה היה בסקוטסדל אריזונה שזה מחוץ לפיניקס יושבים בערב אחרי שלא התראינו הרבה זמן מכירים הרבה שנים עשינו עבדנו הרבה זמן אחד והם מדברים מה שנקרא מדברים על ענייני נדל"ן והוא אומר לי תשמע אני חייב לשאול אותך משהו אנחנו מדברים עכשיו פתאום על ה-LLC אז אני חייב להגיד לך משהו אני חושב שחלק מאוד גדול מהנושא הזה של LLC זה חארטה אחד גדול באנגלית חארטה אני אומר לו מה זאת אומרת הוא אומר תראה כמה אנשים אתה מכיר שהדייר טבע אותם וה-LLC הציל אותם, או אם היה ה-LLC זה היה מציל אותם. אמרתי לו, אף לא אחד. הוא אומר לי, גם אני לא, ואנחנו שנינו אנשים שמתעסקים עם זה הרבה. אז אם אנחנו לא מכירים, מה אתה אומר? משהו פה נשמע לך משהו פה לא, נשמע לך אולי קצת לא הגיוני? אמרתי לו, אתה יודע מה, צודק, האמת שתמיד חשבתי את זה גם כן, אבל זה מעניין שאתה מעלה על זה. עכשיו תראו, לפני עשר שנים הוא זרע את, את הזרע הזה של ה... של ה-LLC, של ה לשאול את השאלה הזאתי על ה-LLC בכלל. בעשר שנים האחרונות, כל אירוע, דרך אגב, כולל אני שואל אתכם בדיוק את אותה שאלה, כל אירוע שאני נמצא בו, שיש לי הזדמנות לדבר עם אנשים מהתחום בצורה כזו או אחרת, אם זה הרצאות שאני עושה, אם זה פורומים שאני משתתף בהם, אם זה דיאלוג שנוצר באיזושהי הרצאה, אני תמיד שואל. אני רוצה סיפור, אני רוצה סיפור של דייר שטבע את ה... ודרך אגב אם מישהו יש לו אני אשמח לשמוע ו... ולגלות את זה, של דייר, ואם ול... מישהו לא רוצה לשתף פה הוא מוזמן גם uh, uh, לשלוח את זה באופן פרטי, אם רוצים ככה אינטימיות או פרטיות זה בסדר, של דייר שקרה משהו והדייר טבע את הבעל הנכס ובגלל שהיה לו LSE חייו של בעל הנכס ניצלו או בגלל שלא היה לו LLC אז הוא אכל אותה ואני חייב לציין שבכל הזדמנות זה כמו איזה אטרף אני בכל הזדמנות מנסה למצוא את הסיפור הזה שואל אותה מבקש שיגידו לי ולא מוצא למעט פעם אחת סוף כל סוף לפני כמה שנים באזור סן פרנסיסקו אני עומד על הבמה ובדיוק אומר את אותו דבר ואני אומר אני רוצה את הסיפור ואיזה זוג שאני מכיר, הם לא משקיעים שלי, אבל אני מכיר אותם כי הם מגיעים הרבה, הגיעו באותו זמן הרבה לאירועים שלי, מרים את היד ואומר, יש לי סיפור. אני אומר לו, תספר, הוא אומר, על בית שלנו במדינת קולורדו, עבר, אה, מישהו הלך על הדשא, שבר את הרגל, טבע אותנו, ולא היה לנו LLC. אז אני אומר, לו, אז איבדתם את הבית? הוא אומר לי, לא. אז מה קרה? הוא אומר הוא תבע על 50 אלף דולר, יש לנו ביטוח, הביטוח התערב והם עשו סטלמנט על 25 אלף דולר ובזה נגמר הסיפור. ולא LLC וכן LLC לא היה רלוונטי. זאת אומרת, ברגע שהיה גם את הביטוח הזה הגן עליהם מהבחינה הזאת. עכשיו, אני חייב להגיד לכם שזה היה נחמד סוף כל סוף לשמוע סיפור כזה, אוקיי? ואני חייב לציין שזה הפעם היחידה שיש לי סיפור לספר. והאמת שאני בטוח שהסיפורים קיימים ואני בטוח שהם קיימים אולי גם בקטגוריות אחרות של, של נכסים אם זה פליפ ואם זה נכסים אולי יותר זולים או, או יש עניין של חשיפה וסיכון יכול להיות שזה שם עלול לקרות יותר אני כל מה שאני למד, לומד מה, או מנסה להגיד בעשור האחרון הזה של החיפוש של הסיפור לפי דעתי בתור אחד שבאמת באמת מנסה למצוא את הסיפור על ה-LLC שהצילה את המצב ומתקשה מאוד למצוא סיפור אחד בעשר שנים פלוס זה אומר לי שכנראה יש לכל הנושא הזה קצת יותר תוכן או קצת יותר משמעות או קצת יותר תהיות מה נכון או לא נכון זאת אומרת מה שאני מנסה להגיד א' לא לבוא לרעיון הזה של ה-LLC אוטומטית ולהגיד אני חייב אוקיי, okay? זה צריך להיות משהו שמשקף את המציאות, אוקיי? אז זה קודם כל משהו שאני הייתי רוצה אה, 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 ככה לטעת בכם את הידיעה הזאת. עכשיו לדוגמאות איפה הייתי כן משתמש, אוקיי? קודם כל בואו נתחיל ונגיד אני מסתכל על ה-LSC כעוד חלק ממנגנון אה, הביטוח ההגנה שיש לי על הנכס, אז האם זה חד משמעי לא? ממש לא. אם אני יכול ואם זה מתאים ואם אני מוכן לקחת את העלויות שזה מביא וזה נותן לי גם שקט נפשי בעיניי זה עוד שכבה של ביטוח בהקשר הזה של הכיסוי וההגנה שלנו על הנכס אז נכון אז בוא נגיד שה-LLC מוסיף לנו עלויות שנתיות של 700 דולר אוקיי? יכול להיות שגם בהנחה שאין לי בעיה עם הנושא של המשכנתה יכול להיות ששווה לי את ה-700 דולר האלו הנוספים אוקיי? בשביל לקבל את השקט הנפשי אני לא פוסל את זה בכלל, זה שווה הרבה כסף. דרך אגב, רק בתור השוואה כיסוי של שני מיליון דולר, כיסוי מטרייה של שני מיליון דולר, יעלה בטח סדר גודל של שלוש מאות דולר בשנה, בסדר? אני מניח, או משהו כזה. אז ככה לתת איזושהי אה, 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 הקבלה. אז קודם כל, שווה, שקט נפשי שווה כסף, מאוד פשוט, אז אני לא אומר לא. זה דבר ראשון. דבר שני אם אנחנו באמת אם אתם נמצאים בסיטואציה שזה סוג של התאגדות בין אם זה שותף אחד או יותר בטח אני ממש חושב שאם יותר זה עוד יותר הגיוני הייתי אומר נכון זה מסתדר זה אוקיי? Okay? בנוסף אם אתם קונים נכסים או לפליפ זה עניין של סיכון, יש שם חשיפה יותר, או נכסים שהם כנראה בקטגוריה קצת יותר זולה של, של נדל"ן, אולי קצת נדל"ן עם, עם... שעלולות להיות שם יותר בעיות, בטח, בהחלט משהו שהייתי שוקל לקחת ה-LSC. המסר הוא כזה, לא לבוא לדעתי כהחלטה כן ולא. אלא לבוא ולהגיד האם זה נכון עבורי, האם אני מבין מה ההשלכות של זה, האם אני מבין את העלויות, אוקיי, והאם זה הדבר הנכון בשבילי לעשות לעסקה הספציפית או העסקאות שאני עושה, אוקיי, זה הנקודה העיקרית שאני רוצה ככה שתחשבו עליה, ואני אומר עוד פעם, הכי נכון זה להתייעץ עם עורך דין, עכשיו אני רק אגיד לכם ככה, א', לא לפחד מעורכי דין, זה יכול לעלות שעת ייעוץ 150 200 250 דולר ויכול להיות שזה שווה את זה אז לא לפחד מלשלם את הייעוץ הזה בשביל להרגיש שזה ה... ה... שכיסיתם את הנושא הזה ולא לקחת עצות מפורומים או, מ... או מאנשים אחרים כולל אני שאנחנו לא עורכי דין עכשיו אני כן אגיד שלפי דעתי כל עורך דין שתלכו אליו תמיד יגיד לכם חייבים לעשות LLC. זה האופן ה... ההתנהלות של עורכי דין אז קחו את זה בערבון מוגבל לפחות דיברתם עם בן אדם שזה המקצוע שלו, שהוא מכיר, שהוא מתמצא, אם תדעו לשאול אותו שאלות טובות אז אולי תגיעו למסקנה בעצמכם כזו או אחרת, אחרי שדיברתי עם עורך דין, אני חושב שבאופן ברירת מחדל עורך דין תמיד יגיד לכם כן, אבל מה לעשות שהמציאות היא קצת יותר אפורה ולא שחור ולבן ולא תמיד זה אנחנו רוצים או שזה נכון או יש הנושא של מימון אז בהחלט משהו ש... לקחת אותו ככה בעירבון מוגבל ולשלב אותו בהתאם למה שהעסקה שלכם אומרת. בואו נראה רגע בהתאם לסוג העסקה. אני רואה שהיו פה שאלות. אה, אוקיי, תודה. כתבו לי פה לייביליטי זה חבוט או אחריות, משהו כזה. אוקיי, תודה. ו... בסדר, אין פה שאלות, יש פה רק הערות כלליות. אז ככה, בשביל לפתוח LLC, LLC זה דבר שעושים רישום או במדינה הספציפית, זאת אומרת, קליפורניה רוצה רישום ל-LLC אצלה, וניו יורק רוצה רישום ל-LLC אצלה וכדומה, כל... ופלורידה, אז כל מדינה בעצם מאפשרת לפתוח LLC אצלה במדינה. יש המון חברות שעוזרות עם זה, אפשר גם ללכת בדרך כלל לאתר הרשמי של העסקים של אותה מדינה ולעשות את זה גם לבד, אז התשובה הפשוטה היא כל מדינה מאפשרת את זה, אם יש לנו LLC שייסדנו או, או הקמנו במדינה א' ואנחנו רוצים עכשיו לקנות נכס במדינה ב', מהניסיון שלי לא חייבים לפתוח עוד LLC במדינה ב', אלא אפשר לרשום את ה LLC במדינה ב', רישום זה כמו הקמה אבל אה, לא צריך לעשות את כל ההקמה מאפס, בעיקר המדינות האלו רוצות שיהיה אה, כתובת מסודרת לאן לשלוח מכתבים זה נקרא registered agent אה, ואו אה, אה, לקבל את העמלה שלהם בעצם לגבות זה סוג של הכנסה אז המדינות רוצות שיהיה איזה סוג של סדר אה, המדינה רוצה שיהיה registered agent זה מישהו שהם יכולים ללכת ולהגיש או לתת מסמכים שצריך, אז יש שירות שנקרא Registered Agent, יש חברות שעושות את זה, אני עכשיו משתמש בשירות כזה שעולה 49 דולר לשנה לעשות Registered Agent, ראיתי, בדרך כלל זה עולה בין 50 ל-100 דולר לשנה, יש הרבה מאוד שירותים שמציעים לעזור לפתוח LLC עבורכם, זה עולה עוד קצת, זה לא יקר, זה מוצר די נפוץ אז זה לא יקר אפשר בדרך כלל, אם מישהו ממש לחוץ וצריך להזדרז, כל מדינה וכל חברה כזאת שיוצאת את השירות הזה, בדרך כלל מאפשרת בעלות נוספת, לא היסטרית, לעשות מה שנקרא רישום מזורז, של, של כמה ימים, במקום לחכות בין שבוע לשבועיים, לעשות את זה באמת, באמת תוך כמה ימים. עלות של ההקמה והעלות של התשלום השנתי, שונה ממדינה למדינה זה לא משהו אחיד ואין בעיה למצוא את העלויות לפני שעושים אז רק שתהיו מודעים לזה וכל מזה רק חשוב הייתי אומר שאם יש לכם LLC אז דבר חשוב זה שיהיה לו operating agreement, וחלק מהשירותים שמציעים לכם את ההקמה של ה-LLC גם מוכרים איזשהו operating agreement מאוד גנרי שאפשר להשתמש בו וגם הייתי, גם מה, מהידע שלי חשוב שיהיה ל-LLC חשבון בנק נפרד שהוא רק חשבון בנק של ה-LLC ומופרד מכל פעילות אחרת. <אח> למה אתה ממליץ לרשום את החברה בכל המדינות שיש פעילות? מה החסרונות במידה ולא נרשום? יש לנו חברה בפלורידה ונכסים בעוד שלוש מדינות. אז ככה, אני לא ממליץ כלום, קודם כל. אני לא מתיימר להיות עורך דין שמתמצא בניואנסים או בחוק. אני ממה שאני יודע, זה הידע שלי, שיש לנו LLC בואו ניקח דוגמה, בואו נגיד שיש לנו LLC בפלורידה אבל קנינו עכשיו נכס שאנחנו רושמים אותו תחת ה-LLC במדינת ג'ורג'יה, בסדר? קנינו נכס בג'קסונוויל ב-LLC הראשון ועכשיו אנחנו קונים נכס נוסף באטלנטה ואנחנו רוצים את זה תחת אותו LLC. ממה שאני יודע את אמורה לרשום את ה-LLC גם בג'ורג'יה, במדינת ג'ורג'יה. זה לא משהו שאני ממליץ, זה מה שאני חושב החוק אומר של המדינות ואם את, לא, את רוצה לבדוק את זה לעומק כדאי לשאול באמת עורך דין מאותה מדינה שאת פועלת בה אני רק אגיד שממה שאני זוכר ממכירת נכס בתוך LLC במדינת פלורידה, כשבאתי למכור את הנכס, חברת הטייטל הלכה ובדקה אם ה-LLC הוא LLC פעיל, מה שנקרא פעיל ואקטיב במדינת פלורידה, כחלק מהתהליך של המכירה, זאת אומרת הם לא היו מוכנים להתקדם בטרנזקציה לא הייתה בעיה אבל הם אמרו לי שהם צריכים לבדוק שה-LLC זה LLC אקטיב. במקרה הזה זה ה-LLC של פלורידה בתוך פלורידה אז לא הייתה בעיה אבל זה היה לי ברור שאם הולך להיות פה לחלק מהמחירים הם רצו לוודא את זה אז אני לא מתיימר להגיד שאני יודע בדיוק מה החוק אומר ואולי הוא שונה ממדינה למדינה מהניסיון שלי של הרבה שנים יש צורך לעשות רישום של ה-LLC במדינה אם זה נקרא ככה זה רישום לצורך עשיית עסקים אם ה-LLC פועלת במדינה מסוימת היא אמורה להיות רשומה שם. ברגע שיש לך LLC שהיא בבעלות של נכס במדינה מסוימת היא אמורה להיות רשומה שם. אז זה מה שאני יודע אני הייתי או הולך ושואל מישהו נוסף או הולך ושואל מישהו חדש, אני אפילו אומר, גם את ההצעה, ש... את, את ההמלצה או את מה שאני יודע, קחי בערבון מוגבל, א', כי יכול להיות משהו שונה ממדינה למדינה, מה שאני בספק, אבל יכול להיות, וב', אני לא רוצה לתת משהו שאני לא, זה לא ה... להמליץ לך ככה או ככה, שזה לא לחם חוקי, או אני לא חי את זה ביומיום. אז אני אבל ממליץ ככה לבדוק את זה שוב, ולראות אם את באמת צריכה לפעול באופן הזה של ה... באופן הזה של כמו שאני אומר יופי אחלה נקודה ותודה על הבקשה לחידוד עכשיו כמה דברים שצריך בנוסף וכבר קצת נגענו בהם אבל אני חושב שההחלטה האם להשתמש ב-LLC או לא תלויה בסוג הנכס וסוג ההשקעה ובטח אם זה מסחרי או למגורים ועם משכנתה או בלי משכנתה בארצות הברית אני לא מדבר עם מישהו לוקח הלוואה בארץ וכל הנושא של השותפים או בעלי עניין אחרים Um, um, יש אנשים שבוחרים um, לקנות את הנכס על שמם הפרטי ואז לעשות שינוי בעלות מהשם הפרטי לשם שלהם או להפך זה משהו שניתן לעשות uh, זה נקרא שינוי בטייטל uh, כל מי שעושה את זה שרק יבין שאתם עושים משהו שהוא עלול להיות קצת בעייתי א', אם יש משכנתה זה עלול להיות בעייתי, המשכנתה הברית, והדבר השני זה אם עשיתם שינוי ולא עבדתם נכון עם הטייטל, זה עלול להשפיע על הנושא של טייטל אינשורנס, אז קחו את זה בחשבון, אני ממליץ למי שעושה שינויים בבעלות, לעבוד עם חברת טייטל בצורה מסודרת והעלות שנגזרת מזה, כדי שזה יעשה כמו שצריך עם כל המשמעויות של זה. LLC צריך להוציא מספר מעסיק, זה נקרא EIN או Employer Identification Number זה לא קשה אפשר לעשות את זה לבד אונליין אפשר לעשות את זה באמצעות עורך דין יש גם חברות שעושות את השירות לא עורך דין רואה חשבון אבל בשביל להגיש מס יהיה צריך EIN uh, ל-LLC אז קחו את זה בחשבון חשבון בנק דיברנו על זה ואני מאוד עוד פעם אומר אני מעדיף בשבילכם שתתייעצו עם עורך דין ולא עם פורום זה או אחר. ככה דוגמה, הנה מסמכי התאגדות, זה משהו די פשוט של LLC, Certificate of Organization ל-LLC ממדינת אינדיאנה, רק להראות לכם שזה מוחשי ואמיתי, פה אפשר לוותר, זה EIN, EIN זה הטופס הזה שהרגע אמרתי, המספר מס, Employer Identification Number, אתם יכולים לראות, זה גם לפעמים... נקרא טופס SS4, סימנתי את זה כי לפעמים רואי חשבון מתייחסים אל זה כאל טופס SS4, SS4 זה בעצם הטופס הזה שמגיע מה-IRS עם מספר מס, אז זה רק דוגמה שיהיה לכם תחושה על מה אני מדובר. עד כאן, אני, זה כל מה שיש לי על הנושא של חברות ו-LLC וכן או לא, המטרה העיקרית הייתה לתת לכם תובנות, וכלים ואולי לגרום לכם לשאול שאלות לחזור הביתה ולשאול את האנשים האחרים שאלות כן לעשות LLC, לא לעשות LLC וכדומה אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולהציע למי שרוצה להתפגש איתי אחד על אחד לשיחת היכרות מה שנקרא לראות אם כיוון ההשקעה שאתם פועלים בו או רוצים לפעול בו זה משהו שאנחנו יכולים החברה שלי סימפלידויית יכולה לעזור לכם אין לזה עלות Uh, זה בדרך כלל כחצי שעה, אולי 45 דקות, uh, כל מה שאנחנו מבקשים זה מי שרוצה להיפגש, למלא את הטופס הכנה לפגישה, מופיע למטה, מה שנקרא simply do it.net intake ואחרי מילוי הטופס אנחנו uh, ניצור קשר, לתאם זמן, uh, הטופס הוא קצר, 2-3 דקות, הוא טופס הכנה לפגישה, ואנחנו uh, בעיקר uh, נעלה על שיחה ונראה אם מה שאנחנו עושים כחברה uh, רלוונטי עבורכם, אנחנו עובדים הרבה מאוד עם, סליחה, עם משקיעים ישראלים מישראל, עם משקיעים ישראלים מארצות הברית, עם משקיעים לא ישראלים מארצות הברית, וכמו שאמרתי עובדים במקומות שונים בארצות הברית ועוזרים בעצם לקנות, להשקיע, יש אפשרויות גם, יש לנו שלושה בנקים שאנחנו עובדים איתם ש... יכולים לתת משכנתה לישראלים, זה משהו מורכב, זה, אני אומר את זה בזהירות כי זה קצת יותר מורכב מתשובה כזאת גורפת, תמיד אפשר לקבל משכנתה, שלושה בנקים, כמה תוכניות, כמה אופציות, אז בהחלט יש אפשרות כזאת, גם כן. אז זה הפרעה, למי שרוצה, מוזמנים מוזמנים למלא את הטופס ולקבוע זמן לפגישה. אני עוד דקה מסיים, אם יש שאלות אתם כבר מוזמנים לרשום אותם. אני רק שם פה את הלינק בצורה ברורה. אוקיי. <אח> זהו, אלו פרטי הקשר שלנו. אתם מוזמנים ל ל להקשיב לפודקאסט שלי בעברית, הנה הלינק שלו. דרך אגב, גם הסשן הזה עולה, יעלה לפודקאסט בפייסבוק, זה הכתובת שלי. <אח> זה האימייל האישי שלי, יש לי טלפון ישראלי. אמנם חי בארצות הברית, יש טלפון ישראלי שאפשר ליצור איתו על כל קשר ואתם מוזמנים לראות, אם אתם רוצים לראות ככה, לטעום איזה נכסים אנחנו משקיעים, איפה, לקבל ככה תחושה יותר ממשהו מאוד מופשט של נכסים בארצות הברית, אתם יכולים ללכת ל reistartcom זה האתר שלנו שמתפקס שמתמק... רק על להציג נכסים, זה לא כל הנכסים שיש, זה מה שנקרא קצה הקרחון, לתת טעם, לתת תחושה. Uh, למי שרוצה ככה להבין במה מדובר, להפוך את זה למשהו הרבה יותר מוחשי. Uh, אני סיימתי, אני אקח שאלות. Uh, בואו נראה אם יש. רגע. אוקיי, okay, לא רואה פה עוד שאלות, אם יש משהו בצ'אט. אוקיי, okay, יופי. אז אני משום מה לא רואה שאלות, כנראה שהחומר או מאוד מאוד ברור, או שאולי מרצה עשה עבודה לא, משהו, לא, לא ממש טובה ו... לא העביר את החומר בצורה ברורה. מכיוון שאני לא רואה שיש שאלות נוספות, אני רוצה להגיד תודה רבה לכולם. אני מקווה שייצא לנו עוד להיפגש, או לדבר, או לשוחח. ובכל מקרה אני ממליץ לכם, אני רוצה לאחל לכם המון הצלחה באיזה אופן שאתם בחרתם להשקיע. אני יופי, מגיעים קצת תגובות, אז אני... תודה רבה. בסדר, אני מקווה שנשתמע, נתראה, אופליין, אונליין, מי שמגיע לאורנג' קאונטי קליפורניה ורוצה לעשות קפה, הלוואי יקרה, לפני חודשי מתקשר משקיע ישראלי שמגיע הרבה לאורנג' קאונטי בענייני עבודה, אומר, הקשבתי לפודקאסט, אמרת שאתה באורנג' קאונטי, אני פה, אמרת שאתה מזמין לקפה, אמרתי לו, יאללה, בוא לקפה, ככה, בכיף, ישבנו, בחור נחמד, יצא לנו ככה בשנייה האחרונה לפני שהוא טס לארץ, לשבת על קפה ביחד. יופי, אז תודה רבה לכולם, שיהיה לילה טוב ובהצלחה בכל ההשקעות שאתם עושים. להתראות.